ריבונו של עולם, אבא, אני כאן עכשיו רוצה לדבר דיבור פשוט לרגע אחד, בשקט, בלי מסכות, בלי תפקידים. אני עכשיו לא אבא של אף אחד, לא בן של אף אחד, לא תלמיד, לא חבר, רק אני. אני הבן שלך, הילד של הקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, בבקשה, תהיה איתי. אני מרגיש צורך לדבר איתך. אני פה, רוצה להתחבר אליך, בלי פילטרים. אני לא מבין למה הדברים קורים לי כמו שהם קורים. אני רואה סביבי אנשים שמתקדמים, מצליחים, שמחים, ואני מתחבט, נאבק, שוקע לפעמים, כן אבא, נופל על הברכיים ולא תמיד קם. אבל אפילו כשאני לא קם, אני מסתכל למעלה ומנסה ללחוש לך, אבא, אני עוד כאן. ואתה שותק. לפעמים השתיקה שלך רועמת, אבא. אבל אני יודע, גם השתיקה שלך יש אהבה. אבא, תדע, אני עייף. עייף מלהילחם ביצר. עייף מלהעמיד פנים. עייף מלהתמודד כל יום עם הפער בין מה שאני לבין מה שאני אמור להיות. תן לי רגע מנוחה. תן לי גב חם. תן לי תחושה של בית. רבי נחמן אומר שכל יהודי צריך שיהיה לו מקום שקט, ששם הוא פותח את הלב, לא רק עם השפתיים, אלא עם הנשמה. אז הנה, אבא, אני מנסה. אני לא מבקש להיות צדיק הדור. לא מבקש השגות, לא גילויים, לא מופתים. רק בקשה קטנה, אישית, שקטה, שאלך בעולם הזה עם הלב שלי מחובר לשמך, שאפילו בתוך העייפות, בתוך השגרה, אשמע אותך לוחש לי, אני איתך, בן שלי. אז ריבונו של עולם, יש דברים שאני לא מצליח להשתחרר מהם. הרגלים רעים, מחשבות רעות, נטייה לייאוש, וכמה שאני מנסה לברוח מהם, הם דבוקים לי בנפש, אבא. אבל אולי אתה לא מחכה שיהיה נקי לגמרי. אולי אתה אוהב אותי גם מלוכלך, גם בתוך הבלגן, כמו שאבא מרים את הילד שלו שהוא נופל לבוץ. אתה לא ניגל ממני, להפך, אתה מחפש אותי דווקא שם. אז אבא, לא אבוש לומר לך, אבא, תציל אותי. תציל אותי מהעצלות, מהפחד, מהרגלים שגונבים לי את החיים, מהחומות שבניתי סביב הלב. תציל אותי מהשקרים שסיפרתי לעצמי, מהקולות שמקטינים אותי כל הזמן. אני רוצה להאמין שאתה לא כועס עליי, אבא. שאתה איתי גם כשאני שותק לך שבועות, שאתה בוכה איתי כשאני נשבר, ושגם כשאני ברחתי אתה נשארת, כי אתה אבא אמיתי. אז ריבונו של עולם, למה אני שוכח כל כך מהר את מה שאני יודע? למה אני מתרגש ברגע אחד ושוכח הכל שעה אחרי?
אתה יודע מה הייתי הכי רוצה, אבא? הייתי רוצה אותך. לא רק שכר, לא ברכה, לא רק הצלחה. אני רוצה את הקשר שלי איתך, אבא. קשר שלא תלוי בדבר. גם כשאני לא מבין אותך, שישאר מחובר אליך. גם כשאתה מפנק אותי, שידע לא להתרחק. גם כשאתה שותק ואני מרגיש בהסתרה, שאדבר אליך. גם כשאני נופל, שידע שאתה שם. אבא, אני עייף מעמדות פנים, מהסיפור שאני מנסה למכור לעולם ולי. אני רוצה אמת, לא אמת חיצונית. לא דתיות מצולמת. אז אני אומר לך עכשיו, אבא, אני מוכן. מוכן שתפשוט ממני את הקליפות, שתפרק לי את ההצגות, שמנהלות לי את החיים, שתשבור את קירות האגו, שמגיעים מחוסר ביטחון, גם אם זה כואב. רק תן לי את הקשר איתך. רק אל תעזוב אותי. אתה נתת לי נשמה, ואני הרבה פעמים מתנהג אליה בזלזול, שוכח אותה, מחליף אותה בתאוות זולות, בתענוגות סרק. אבל אתה לא מוותר עליה. אתה מחכה בשקט, לא בלחץ, באהבה אינסופית. וזה שובר אותי. איך אתה אוהב אותי ככה? לא מגיע לי. אבל אתה נותן כל יום מחדש, כל נשימה, כל צל של תקווה. אז אני רוצה להגיד לך תודה, אבא. תודה על מה שיש. תודה על מה שאין. תודה על כל רגע שהלב שלי פועם. כי גם כשקשה לי אני חי, וזה לא מובן מאליו. ותודה על ההתבודדות הזאת. על המקום שבו אני סוף סוף שומע את עצמי, ואולי גם אותך. אני לא יודע לאן כל זה יוביל, אבל אני יודע שזה אמיתי, וזה כל מה שאני צריך עכשיו. אמת ביני לבינך. אני מבטיח לנסות, לא להישבר לגמרי, לא לוותר על האור, לא להאמין לייאוש. כי אין ייאוש בעולם כלל. אין. אז אני לוקח נשימה עמוקה, מרים את הראש, ואומר לך שוב, אבא, אבא אני כאן, ואתה גם כאן, איתי, בתוכי. אבא, תודה.